הלו, למה לא זזים שם? מה זה פה, קופת חולים? מי אחרון בתור? סליחה, אני הייתי פה קודם, אני פשוט הלכתי לשנייה, יצאתי להוריד את הזבל, נו, אני רק רוצה לשאול שאלה. שלום! אני קפטן קרופניק! אני פה קרופניק! מה? סליחה, הקפטן, זהו. בחור צעיר, קח את המזוודה שלי לחדר. יש לי טביעת עין מאוד חדה. אני מזהה אנשים במבט ראשון. בוא, אני אזהה את שמך לפי הרשימה. משחק משעשע שאני משחק כאן עם כל האורחים. חלק משעשועי הספינה. בוא נתחיל. אתה גברת? לא! אתה קפטן קרופניק? לא! זה אני. אתה לא יכול להגיד לי את השם שלך כמו בן אדם? מה, אני צריך להוציא פה את העיניים שלי על הרשימה הזו? מה? פיפוש חזי, שחקן, בדרן, ומפעיל בובות אצבע. כן, עכשיו אני נזכר, כן. מה המצב שלנו? הגענו כבר? תורידו עוגן, תורידו מפרשים. מה אתה עושה כאן שוב? אתה רוצה להוציא אותי מהכלים? תלך מכאן? מה? יש לי מזל כזה. כל פעם שאני צריך את המפתחות לחדר שלי יש איזו בעיה. ככה זה בחיים שלי, לא הולך לי מפתחות. מפתח לחדר אני צריך. חדר? לא ידעתי שיש פה חדרים. קח את המפתח הזה, תראה מה הוא פותח. סלמטקום! יוסקה! תעשה חורים בדפנות! מחניק שם למטה שייכנס קצת אוויר! ברנש, שים לב היכן אתה עומד. האם אין זו בדיוק אותה דרך אשר ייעדתי לעצמי לעבור בה מבעוד מועד? וכיצד אתה מצפה שאוכל להצעיד את גופי המשומן מנקודה E לנקודה B, כאשר הגוף החומרי והרקוב שלך עומד בנקודה שנכנה אותה לשם הדיון כ-X, והיא בין שתי הנקודות שהזכרתי לעיל? יש לי זמן, מצידי נעמוד ככה כל היום. בעצם כל המשחק, מה אכפת לי? העיקר שרואים אותי. דודי, אולי ננסה להשתמש בביטוי שפתיים שקלטה אוזני בעת ביקור בחנות הקימונאי? נשמע? יאללה, תעוף לי מהעין, יא זבל, יא נחס, תנהיל דונק. ישורון, זה מה שאתה למד כאשר אני שולח אותך אל חנות הקימעוני לצורך רכישת נייר לגמוס ומיכל מדידה מילימטרי? כן, דודי היקר. דווקא מוצא חן בעיניי. הניל דונק! עזבו, סתם עשיתי לכם פה סצנה. ככה אני שחקן. מה, אני אבזבז את כל החופשה שלי כדי לדבר איתך? נבא, שכח מזה, יא טמבל. דודי, מה פירוש המילה טמבל? קישקס בכל הגדלים והצבעים. אני חייב מלא קישקס, המון קישקלחתנים מיניאטורים אפילו. למה מה אכפת לי? Achtung! Eine Bitte, eine frei! קוקי, מה יקרה אם אני יושב בקורסה הזאת? מה יקרה? הוא שואל אותי, הקליine דרק הזה. אני אוציא לך את הקישקה, איזו שאלה. Und zwei und drei und bitte groß! את הקישקה! אוי, שאני מקווה שהטלטלים יצאו יפה הפעם. בפעם שעברה לא הייתי מרוצה. אנחנו עכשיו נשחק משחק. שפיל, יא? גוטה שפיל. משחק של סיבולת לב ריאה קישקה! אני מפעיל משינקה לעשות חשמל בעוצמות שונות, יא? אתה להגיד לי מה אתה מרגיש, יא? זרם התחלתי של 13 וולט! לוחצתי קצת בצד. בצד? שוורצה גרויסה בצד! אוי, כל הפינוק הזה מתחיל עוד מבית. זה מה שאני אומר! 3 ימים במיקרוגל היו מוציאים לך את כל הפויל שטיקס מהפתחת! מגביר לזרם 9,000 וולט! und 250, 250, 2 כפיק! זה היה בסוף הקיץ, יא? תגיד, הוולט הזה שאתה כל הזמן מזכיר, זה קשור לוולט דיסני? זה קשור לקישקה של וולט דיסני! לקישקה ולקישקה של כל העולם! תנו לי פרקים! אני מרגיש שאנחנו כבר התיידדנו. גוטה פרוינד, יא? תפסיק להציץ לי בארנבים! פרוורט! Und Fiefkes wollte nach der Leipzig schmelzen. Ja? אנחנו עולים לזרם של 1 שטוץ und 50 לייפציג und גרויסה מציע! איה, תפסיק, הקישקע שלי לא עומד בזה. ארנבי, und schniffelt aber stark und Kargas von Leipzig direkt nach, תרגע, תשתקוס נמת. החלוק שלי, בזמן שדיברתי, הוא נעלם. לקחת את החלוק שלי? רוצח! הילפה! ארנבי, rufen Sie schnell die Polizei und 3 אמבולנס! schnell, חתיכת נטול מיצים שכמוך! halt, הנה הוא כאן עליי, גוט. עולים לזרם 2 צול קוב מים! לא צוחק איתך! אח, יא אללה.
בואנה, אתה לא נורמלי, אתה לא נורמלי. אני לא התכוונתי. חזי, אתה סולח לי? סולח לי? יואו, אתה בסדר? כל הראש שלי לוהט, לוחץ לי ברקות. מוטי, תזמין לי אמבולנס. מוטי, אני לא מרגיש טוב. טוב, שמישהו יחליף אותו לסוף השוט. אוקיי, אקשן! גוט, 15 מינוטן. טוב, המחקר שלי עתה הושלם לגמרי. דוקטור, אז מה המסקנה? המסקנה שלי היא שהמשינקה שלי עובדת. צא החוצה! ראוס! איך הייתי, בסדר? אם תצטרכו אותי, אני אצל שמיל בבורקס. אני רוצה עכשיו לעשות מונולוג, תעשה לי טובה! אל תיכנס לי באמצע. טוב. עוד פעם! אתה תמיד נתקע לי כמו עצם בגרון. מה אני יכול לעשות עם זה עכשיו? באמת! תמיד המשפט הקצר הזה שלך שנכנס לי באמצע. קצלה, שתמות קצלה. כן, מי אתה? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש פה, ילד? למה אתה לא בבית ספר? למה אתה שואל אותי כל כך הרבה שאלות? רוצה קוקטייל פירות? מה? מאיפה שאני באתי, היינו לוקחים טיפוסים כמוך וטובלים אותם בנפט מוצק. ואני מצפון משכנות שאננים, אל תשאל מה עושים הדרומים! מעניין איך בדיוק אתה מזכיר משקפות עננים. אני חשבתי על סיסי קשת, זה מאוד מעניין. לא קראתי לך במקרה במיקרוגל? אתה זוכר מה אמרתי? נדמה לי שזה קשור לברך שלי. זה באמת קשור לברך שלי! מה כתוב לי כאן? מה? אתה לוקח לי את המפתח העדה של הסירה? מה, אתה נורמלי? מה? הנה, אתה רואה? זה נכנס לכאן? לא, זה לא... לא, זה לא נכנס לכאן. הנה, זהו, יופי. אז העניין סגור, יופי. אני בסדר. מה אתם רוצים שניכם? כבר תרמתי במשרד. תן לי את המפתח לחדר שלי, מנוול! לא המפתח הזה, תן לי מפתח לחדר, לפני שאני שובר לך את כל העצמות, שמעת? לא זכור לי שיש פה חדרים. טוב, לא חשוב מה, אני אתווכח איתך. קק לך אחד, ואל תאכל הכל בבת אחת. כן. אני כבר הזמנתי אותך לקוקטייל פירות. כן, זה היום ב3, כן. מה, באמת? אני ארשום לי את זה. תור למספרה של מוטי שיעשה לי צמא, יופי. סידרתי את זה! יופי! טוב שבאת, מר באום! שעון הקיר שלי קצת לא מכוון, אני חושב שהתיישב בפנים נשר. והוא כל הזמן עושה לי קוקו ובורח. בונה, פרה משוגעת שכמוך! איזה מפתח נתת לי? אתה בכלל יודע למה זה שייך? למה זה שייך? כן, בטח שאני יודע, כן, בטח. זה שייך לצרור המפתחות שלי. הנה, זה נכנס פה. ילד, מי אתה? למה אתה לא במיטה ישן? מה, אתה לא זוכר אותי? בטח שאני זוכר! בטח זוכר! הייתם פה קודם שניכם. תביא לי את המפתח לחדר! הנה, קח את זה! אתה רואה כבר תקלה במנוע, וגם השעון שלי התקלקל. כדאי שארד לבדוק אם יש גם נשר במנוע. אם אתה יכול בינתיים למצוא את ההגה, אני כבר חוזר. הכל נראה שם בסדר. אני לא מבין מה הבעיה. ילד! תעזוב שם את ההגה! תעשה לי טובה, ילד! תפסיק להתרוצץ לי פה בין הרגליים! פייח! תביא לי את המפתח לחדר! מה שאתה נתת לי זה המפתח למנוע! למנוע! מנוע? אני חשבתי שאנחנו מפליגים על מפרץ. מה עוד ימציאו במאה ה-20? ספינות מדברות? די, נודק. הנה, קחי. זה מפתח שפותח כאן את כל החדרים. תמצא לך חדר פנוי ולאבא. אל תיגע לי בדברים! ברבאו, משמיע קול! קוקוריקו תרנגול! הנה! פזיז! הנשר הזה יוציא אותי מדעתי.
תראה, אני אשאל אותך שאלה פשוטה, איך קוראים לך? אבל אל תתחיל להתבכיין לי כמה קשה לך, אבל התנאים הגרועים, למה זה לא מעניין אותי. אני יש לי מספיק בעיות גם ככה. עד הראש, יש לי מלנת אלפים דברים על הראש. אפילו יותר ממלנת אלפים. 1000 מלנת אלפים. בחיי, שככה יהיה לי טוב. אז תענה קצר. שם וזהו. אפי! אפי מה? נו אז תענה, הכל אני צריך להוציא ממך? להאכיל אותך בקשית? אני אפי בן אפיפנס בן יען בן סדרן בן די, אמרתי לך שזה לא מעניין אותי כל הבעיות שלך. מה אתה מלביש עליי את כל הצרות שלך? כל הזמן אתה חושב איך לנצל אותי. אני לא פרייר, שתדע לך. פושע, קרימינלים כמוך צריך לקבור, למגר מן החברה שלנו. מגיע לך שאתה יושב, מגיע לך, שתדע לך שבגלל חולרות כמוך לא באים תיירים לארץ. אתם מוציאים לנו שם רע, מגיע לך מאסר עולם. נו, אז מה עשית פושע? אם היית נותן לי להוציא משפט, הייתי מסביר לך שאני משוגע ולא פושע, ואני סגור כאן בגלל שאני מסוכן לציבור. אם אני אחלץ אותך, מה תיתן לי? ממתק סום דביק. אני לא מתאמץ בשביל ממתק סום. יופי, במילא אין לי. עכשיו נראה מה עשית. תגיד קינדרלן, אתה חושב שיש לי זמן לגשפט שלך? יש לי פציינט חשוב למעלה, שי אביבי! הוא שוורץ חיה, מקרה אבוד, הוא מסוכן לציבוע. הקלאוס דראוף ממתין שאני אחבר אותו לאלקטרודות חשמל. אוי נח, סוך סמוך, סטולאים בגיהינום, תינופת, זיף, שי אביבי אמרת? רק שלא יראה אותי, תחביא אותי, שים אותי בכלא, מהר, תעשה לי טובה. אוי לא, הוא בא. דוקטור! מה איתך תגידי, אתה רוצה שאני אחטוף לך קריזה פה? שאני אעשה לך סצנה? שאני אשבור לך את הראש? הבטחת לחבר אותי לאלקטרוד... פופ, את מי אני רואה כאן? חזי, פיפוש! שלום שייקה. מה אתה עושה בסביבה? מנבל את הפה שלך כרגיל? יופי. טוב, אני לא אעכב את עצמי. אני צריך להוציא את המכונית שלי מהמוסך, שמתי לטקס על האש, וזה היום האחרון במנוי שלי לבריכת גורדון פאשה. אני יוצא פרייר אם אני לא נכנס לשם היום יותר מ6 פעמים. אם הייתי יודע שאתה מכיר את הפסיכי הזה, לא הייתי בא לפה. יום אחד אני הולך בדיזינגוף, מול השקיעה. פתאום מבין השיחים קופץ עליי המוכה כלבת הזה, ונושך אותי ביד וצועק מספיק עם השחיתות! נו, אני הסברתי לך כבר שזה היה כמחאה. נשכתי אותך כי הייתי בטוח שאתה שי עגנון. הבאתי מחאה כנגד הסירוב והשחיתות שבחלוקת פרסי נובל. אתה יודע שבזמנו אני הופעתי בהצגה שמייקל משכין שלום? הופעתי לפני קהל מעורב בין יהודים וצ'רקסים. אתה חושב שקיבלתי פרס נובל לשלום? נאבא באוזן! בקושי מחאו כפיים. אמצע הצגה קמו כל 5 ויצאו החוצה. אם זה היה רק הצ'רקסים הייתי אומר מילא. למי אכפת מהחולרות האלו? חורה לי שגם היהודי קם והלך. איזה מין אבא זה? קם באמצע הצגה והולך. פלא שדחפתי אותו לירקון, תגיד לי. אבל מה אתה אוכל לי את היד, תגיד לי? במשך חודשים לא יכולתי לעשות סימנים מגונים, אני לא יכול לדבר בלי זה. לקחתי קורס ציור מזורז ודיברתי עם פתקיות עד שחזרה לי הרגשה באצבע. אתה נורמלי? כל יכולת המשחק שלי נהרסה. איך אני יכול לשחק תפקיד דרמטי בסרט ישראלי ככה? אף אחד לא ייקח אותי ברצינות. מה קרה לך? איך אפשר להתבלבל ביני לבין שי עגנון? מה אתה עושה מזה עניין? אפשר לחשוב שרק אותך נשכתי. נשכתי גם את החמון שי בזק, סיסי קשת. רק את שי עגנון לא תפסתי. גם נשכתי את מיכאלוב, אבל זה כבר מסיבה אחרת. 2 ישבתי בהסגר, אבל הכל נגמר בטוב. בסוף קיבלתי עבודה כרוטוויילר. לא, אתה צוחק עליי. חומי הרוטוויילר? אתה שמרת במפעלי הפלדה בעכו? 2, אשמורת שלישית, זה אני. נו אז מה איתך? אתה לא מזהה אותי? נוסבאום הינשוף מהשמורת שנייה, סיורי תצפית והבטחה מסביב לבודקה 7, אתה לא זוכר אותי? נוסבאום, מה שלומך? מה עם ליפשיץ הזיקית? שמעתי שהוא עבר לי יזמות חופשית. רגע, מה קורה פה? אני חושב שהשתגעתי. אתה לא שי אביבי ממקרה לילה? הוא משוגע! הוא השתגע! הוא לא